אנחנו נגיד שתי מזמורי תהילים להצלחת כל החיילים שנכנסים עכשיו לעזה, שכל החיילים יחזרו לביתם בריאים ושלמים. אמן. ויהיה רצון שיזכו להוציא את כל החטופים בריאים ושלמים. אמן, אמן. שלא יפגעו בהם הגויים האלה עם מה שמה מזכרם, ויאבד זכרה מן העולם. אמן. נגיד פרק שיר למעלות, ונגיד את היה רצון של התפילה שהרב עובדיה יוסף תיקן. שיר למעלות, תשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי. עזרי מרעים אדוני עושה שמיים וארץ. אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני תלך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה, והריח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך, ועתה ועד עולם. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתתמלא ברחמים עלינו ועל כל עמך ישראל. אמן. ותושיע ותציל אותנו מכף כל אויבינו ושונאינו. אמן. אפר עצתם וקלקל מחשבותם. אמן. כמו שנאמר, רוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום כי עמנו אל. ונאמר, אדוני אפיר עצת גויים, איני מחשבות עמים ורצון, שחרבם תבוא בליבם, וקשת אותם תשברנה. תיפול עליהם אימתה בפחד על כל הגויים האלה. אנא אדוני, יאמון רחמך עלינו ועל כל עמך ישראל, עבור מכיסא הדין, ושב על כיסא רחמים. ויכנס לנו מלפנים משורת הדין לבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. אמן. ותגזור עלינו גזרות טובות ישועות ונחמות. אמן. למען רחמך ותקרע רוע גזר דיננו. אמן. פומה עזרת לנו בדנו למען חסדך. אנא אדוני שמור והגן על עבדיך צאן מרעיתך, חיילי צבא הגנה לישראל ועל כל עם ישראל, והצילה מפח יקוש. לא תאונה עליהם רעה ונגע לא יקרב בעולם. והצילם מכף כל מיני פוענויות ותאונות המתרגשות לבוא בעולם, ומהמחבלים ומטילים ומחיזבאללה ומצפון ומדרום. לא יאונה להם כל רע. ושלח רפואה שלמה לכל פצועי עמך בית ישראל. אמן. ולכל חולי עמך בית ישראל. אמן. ושמע כל תחנוננו, כי אתה שומע תפילת כל פה, ברוך שומע תפילה, אדוני צורי וגואלי, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, בזכות ספר התורה הזה, שהקדוש ברוך הוא יחזיר את כל התבואים בריאים ושלמים לביתם, ששים ושמחים עם ההורים, עם המשפחות שלהם, אשתה בעגלה ובזמן קרים, וכן יהי רצון ונאמר אמן!